טוב חבר'ה, היום אני מתחיל לצלם מהטלפון ואני מראה לכם דק טוב לארנה 8. אם אתם רוצים לעשות גם סרטונים בטלפון, תכתבו לי בתגובות ואני אשלח לכם איך קוראים לתוכנה ותוכלו להוריד את זה. בינתיים בואו נתרכז בדק ובמשחק. זה הדק הכי טוב. השתמשתי בו עד היום. מארנה 1 עד ארנה 8. חוץ מהדלוג, קיבלתי אותו בארנה 6. נדגים לכם איך להשתמש בדק. נתחיל בקרב. נשלח לו סמיילי. נשלח פרינס. גובלין ברל. נתכונן דלוג. עכשיו נשים ויזארד כדי שישמיד את עצרנו אותה ובלי שום פגע. עכשיו נשים פילת ברבריאן, נתכונן לזאפ, דלוג נשים, ואז טוב שהדלוג פגע בהם. נשים פרינס, נבדוק אם זה יגיע, אבל אני מקווה שזה יגיע. טוב, כנראה שזה לא יגיע בקרוב. אוי, למה זה? עכשיו נשים עוד פעם ויזארד, ואני חושב שהוא ישים בצד שני משהו. נבדוק. טוב, טעיתי. עכשיו נשים מיניון. יש לה מלא חיים. כדי להשתמש להרוג אותה כמה שיותר מהר. היא יכולה יש לה מלא חיים. יחסית לעצמה יש לה מלא חיים. נשים דלוג. נשים פרינס. ויזארד. זאפ. גובלין ברל. טוב, זה יפה. הורדנו לו כמעט את כל הבניין. עכשיו הם כבר השמידו את המגדל. לא, משמידים. נשים פרינס. הוא לא צריך. נתכונן לזאפ. נשים גובלין ברל. וככה מנצחים במשחק. תנו לי סאב ותודה רבה. ביי.